אז בוקר טוב לכולם, ושיעור של הרב יהודה בן ישי. אם אני לא טועה, אנחנו על ההגדה, נכון? בוקר טוב. נכון, בוקר טוב. רציתי קודם כל להגיד תודה רבה ליוהן, שעושה לנו שירות מדהים. היום אנחנו מתחילים סדרת השיעורים לקראת פסח. באמת גדול המעשה, שהוא שליח טוב, מגלגלים זכות על ידי זכאי. קיבלתם תוכנית שבועית בעברית בצרפת. היום, יום שלישי, הנושא הוא אגדה של פסח, פרשנות האגדה, הכנה לפסח. אנחנו בעצם מעכשיו עד פסח בעזרת השם ניפגש כדי ללמוד על פסח, להתכונן. דווקא העובדה שאנחנו חייבים להישאר בבית, העובדה הזאת תעזור לנו מאוד להגיע לפסח מוכנים, הרבה יותר טוב. בדרך כלל אנחנו מאוד עסוקים בימים האלה, עכשיו אנחנו יותר פנויים, ואני אתחיל בדבר פשוט ונחמד וטוב, הגדה, גמטריה, טוב. הגמטריה של המילה הגדה היא 17, המילה טוב. ולמה הרמז הזה נועד? להגיד לנו טוב להודות לשם. המטרה העיקרית של הגדה של פסח היא להבין מאיפה באנו, דע מאין באת ולאן אתה הולך. בליל הסדר ובמשך כל ימי הפסח אנחנו עסוקים בלזכור לזכור שאני לא יודע, יש מישהו שאומר שהוא לא שומע, האם שומעים? כן, שומעים, אני מטפל בזה. שומעים בסדר. בעיה, אני באופן כללי אשתדל לדבר, הנה אני רואה את גיל עכשיו, גיל שומע? גיל שומע? כן, בסדר, בוקר טוב. מצוין, יום. לא, אז מי שומע כנראה הוא צריך לטפל במכשיר שלו. אז אמרתי שהמטריה של המילה אגדה היא 17, טוב, טוב להודות לשם. כדי להודות, אדם צריך לדעת מה עבר עליו. תדעו לכם, הימים שאנחנו חיים עכשיו ביחד, דרך האמצעי תקשורת, אבל כשכל אחד בביתו, הם הימים האלה יירשמו בהיסטוריה. ויום אחד תהיה אגדה על הגאולה האחרונה. וככה אנחנו נאמר, אתם יודעים מה עבר עלינו, נספר את זה לילדים, לנכדים, וזה יהיה כמו שבאמת תהיה יציאת מצרים, יציאת מצרים של אחרית הימים. מי שלא שומע זה בגלל שכנראה הוא לא פתח את המכשיר שלו כמו שצריך, צריך לבקש עזרה והוא ישמע. הרב, לא התייחס לזה, אני פה בשביל זה. מי שלא שומע, אני גם רואה את זו, אתה יכול להמשיך. אז יוהן מטפל בזה. קודם כל, מאיפה החובה הזאת? יש לנו חובת אמירת האגדה בליל פסח. מאיפה החובה הזאת? החובה הזאת מופיעה בסוף פרשת בו. בסוף פרשת בו יש פסוקים שמדברים איתנו על החובה לספר, להגיד. נתחיל, מי שיש לו חומש יכול לראות, חומש שמות, פרק י' ג', פסוק ח', מפה הכל מתחיל. והגדת לבנך ביום ההוא למור, בעבוצה עשה אדוני לי בצאתי ממצרים. מה כתוב? והגדת לבנך. הנה חובת האגדה. גם אחר כך כתוב, פסוק י' ד', והיה כי ישאלך בנך מחר למור מזות, ואמרת אליו, בחוזק יד הוציאנו אדוני ממצרים מבית עבדים. הנה, תראו שני פסוקים מסוף פרשת בו, שמדברים על חובת האגדה. כך גם פוסק הרמב״ם.
בהלכות חמץ ומצה, פרק זין, הלכה א', שיש חובה, חובה מן התורה. החובה הזאת בליל פסח, בליל סדר של פסח, בליל הסדר של פסח, החובה להגיד איפה היינו, מה עבר עלינו, כמה קשה היה לנו, בגלות הראשונה היא גלות מצרים, וכמה הקדוש ברוך הוא היה טוב איתנו, לכן הגמטריה של אגדה זה טוב, הדבר הזה הוא בעצם חובה מן התורה. הרבה פעמים אנחנו מקיימים מצוות דרבנן, בואו אני אספר לכם מצוות דרבנן שקיימנו. חג החנוכה דרבנן, חג פורים דרבנן, קריאת המגילה דרבנן, הגדה בליל הסדר, לא דרבנן, מן התורה. בואו נבין כמה חשובה המצווה הזאת. אם ככה, נשאלת השאלה, אם ההגדה היא מצווה מן התורה, מדוע אין ברכה על המצווה הזאת? הרי כל מצווה ומצווה שאנחנו מקיימים, לפני שנקיים אותה, מן התורה, למשל, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לשמוע קול שופר, מצווה מן התורה. אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לשב בסוכה, מצווה מן התורה. וגם על מצוות דרבנן אנחנו מברכים, כידוע. בירכנו להדליק נר של חנוכה, או נר חנוכה, בירכנו על מקרא מגילה. אז למה אין לנו ברכה על המצווה הזאת שהיא מצווה מן התורה? למה לא נברך את הברכה? ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לספר ביציאת מצרים. למה אין ברכה כזאת? אז האמת שרבותינו שאלו את השאלה הזאת, נתנו לשאלה הזאת כמה תשובות, וחשוב מאוד לשים לב לתשובות, כי יש מה ללמוד מן התשובות האלה. תשובה ראשונה, זה שבעצם כשאנחנו מתחילים את ליל הסדר בהגדה של פסח, אז אנחנו אומרים קידוש. הכוס מארבעת הכוסות, הכוס הראשונה היא כוס הקידוש. זה מה שאנחנו עושים. אנחנו לוקחים את הכוס הראשונה מארבעת הכוסות, אומרים על הכוס הזאת קידוש. בקידוש אנחנו מזכירים את יציאת מצרים. אז יש אומרים שבעצם הברכה על האגדה היא בקידוש. הברכה שנברך בקידוש, כולל ברכת שהחיינו שנברר בקידוש, היא גם ברכה על האגדה, על חובת האגדה. ואם זה ככה, צריך להימנע על פי זה, מלומר דברים שלא קשורים לסיפור יציאת מצרים, או לעריכת הסדר, מהקידוש עד לברכה שמסיימת את האגדה. נשים לב, התחלנו את ליל הסדר בקידוש, כלומר בברכה. נסיים את הסדר בברכה. הברכה נקראת ברכת הגאולה, עוד מעט בעזרת השם בהמשך, נדבר על הברכה שחותמת את מצוות האגדה, והיא ברכת הגאולה. יש שאומרים סיבה נוספת. מדוע אין ברכה על אמירת האגדה? כי זו מצווה שאין לה שיעור. בדרך כלל, כשאנחנו מברכים על מצווה, אז למשל, נאמר, ברכת השופר. יש לנו מצווה לשמוע קול שופר. כמה קולות, אנחנו יודעים בדיוק כמה קולות אנחנו צריכים לשמוע. אבל כמה לספר בליל הסדר על יציאת מצרים? כמה לספר?
כל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח, נכון? זה משובח. אז אם כן, אין לזה שיעור. האחד יברך ברכה על מעט מאוד דיבור על יציאת מצרים, והשני הוא דווקא יברך על סיפור יציאת מצרים באריכות. מה אנחנו זוכים מהגדה של פסח? הסיפור עם רבותינו, שהיו איפה? שהיו בבני ברק, נכון? עד מתי סיפרו ביציאת מצרים? עד מתי סיפרו על כל הניסים והנפלאות שהקדוש ברוך הוא עשה להם? עד? עד הבוקר. עד עלות השחר. עד עלות השחר. פילי פלאים. תראו. אז יש אחד שיגמור את הסיפור האגדה בשעה, ויש רבותינו שהיו מסובין בבני ברק, כן, אתם זוכרים את החכמים האלה בתקופת המשנה, שהיו יושבים ביחד, והיו מספרים ביציאת מצרים, עד שעלה עמוד השחר, באו התלמידים ואמרו להם, רבותינו, הגיע הזמן קריאת שמה של? שחרית. שחרית, יפה מאוד. אז אנחנו רואים שבעצם למצווה הזאת אין שיעור. יש אומרים שמצווה שאין לה שיעור, כלומר, אתה יכול לקיים אותה במעט, או אתה יכול לקיים אותה בהרבה, על מצווה כזאת אין מברכים. עכשיו, מפה למדנו, גם לימוד תורה אין שיעור. אז למה מברכים? יפה מאוד. אז שאלה טובה מאוד. למה אנחנו מברכים על לימוד תורה? האמת היא, לימוד תורה יש לו שיעור. והגית בו יומם ולילה. השאלה, איך אנחנו בדיוק מקיימים את זה, אז לימוד נפרד, יש אפשר, בעצם, אולי אני אגיד את זה, דיברנו על זה פעם אצלנו בכולל, שכשאדם מברך על לימוד התורה בברכות השחר, ברכת התורה, הוא מברך פעם אחת על כל היום כולו. איך יכול להיות? הרי באמצע הוא עושה המון הפסקות, הוא בירך ברכה בבוקר, אחר כך מתפלל, אחר כך אולי לומד, אחר כך עובד, אחר כך גם אוכל, ועושה עוד כל מיני דברים במשך כל היום כולו, וכל פעם שהוא חוזר ללימוד תורה, הוא לא חוזר ומברך. למה הוא לא חוזר ומברך? זה לכאורה שאלה מאוד גדולה, שהרי בכל המצוות, אם אדם מפסיק, כשהוא חוזר ומקיים את המצווה, הוא צריך לברך, נכון? אם אדם ילבש תפילין אחר צהריים, אחרי שבמשך היום הוא הוריד את התפילין, חוזר אחר צהריים, רוצה ללמוד תורה עם תפילין. חוזר אליו, ברור שהוא יברך. אז למה פה לא חוזר ומברך על לימוד תורה? כי האדם נחשב שהוא לא מסיח את דעתו מלימוד תורה. הוא פוגש חבר, פתאום אומר לו, אתה יודע מה למדנו הבוקר? כן, תספר לי. מישהו אחר, שואלים אותו שאלה, הוא עונה. זאת אומרת, כל הזמן בעצם אנחנו מחוברים לתורה. אבל חוזרים על הברכה. חוזרים על הברכה כשואלים לתורה, לדוגמה. יפה. יעקב שואל שאלה טובה. אומר, אבל הנה, כשאנחנו עולים לתורה, אנחנו כן חוזרים על ברכת התורה. אז האמת, שמה שאנחנו חוזרים על הברכה, כשאנחנו עולים לתורה, זה לא מצד הלימוד, אלא מצד קריאת התורה בציבור. לכן, רק מי שעולה לתורה יברך את הברכה הזאת, כי יש מצווה מיוחדת של קריאת התורה בציבור, דומה למתן תורה בהר סיני. זה מצווה נפרדת. יש מצווה לימוד תורה. המצווה הזאת, כולם חייבים בה. גברים, נשים, וכמובן ילדים מדין חינוך. יש מצווה נוספת שהיא לקרוא בתורה בציבור, שמשה רבנו תיקן את המצווה הזאת, וגם עזרא אחר כך הוסיף על התקנה הזאת של משה רבנו, זה לא מצד לימוד תורה, זה מצד קריאת התורה בציבור. אז זה המקרה היחיד שאנחנו חוזרים ומבחים. אבל באופן כללי, לא חוזרים ומבחים, למה? כי כל הזמן אנחנו מחוברים לחובה של לימוד תורה.
אז נתתי לפחות שני הסברים, מדוע, למה, למרות שזו מצווה מן התורה, אין עליה ברכה, יש מי שאומר שבעצם הברכה, ולזה אולי צריך באמת להתכוון, כשאנחנו עושים את הקידוש, נתכוון שבאמירת הקידוש, תהיה לנו גם ברכה על ההגדה של פסח. עכשיו אני רוצה להמשיך עם נקודה מאוד מאוד חשובה, מאוד משמעותית, שקשורה להגדה. ההגדה של פסח מלמדת אותנו כוח הדיבור. רוב המצוות שאנחנו צריכים לקיים במשך השנה, הן מצוות מעשיות. מה הכוונה מצוות מעשיות? מצוות שיש לקיים במעשה. לתקוע בשופר, לשבת בסוכה, ליטול לולב, לאכול מצה, על זה נברך, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על אכילת מצה. זה מעשה, אכילה. ואין לנו הרבה מצוות שקשורות לדיבור. לימוד תורה זה קשור לדיבור, והנה, בדיוק על זה דיברנו עכשיו. פתאום בפסח יש לנו מצווה מן התורה לדבר, מצווה מן התורה להגיד, להגיד, לדבר, לספר. פלא פלאים, שפתאום התורה מחייבת אותנו לקיים מצווה בדיבור. הדיבור זה הסוד הגדול של האדם. אומר רש"י, ויפח באפיו נשמת חיים, ויהי האדם לנפש חיה. אומר רש"י, בדעה ובדיבור, לנפש חיה, בדעה ובדיבור. אומר תרגום קלוס, לרוח ממללה. מה זה רוח ממללה? מילים, ממללה. פה, בפסח, הקדוש ברוך הוא מביא אותנו להיות אדם, אדם שמדבר. יש הרבה דרגות בבריאה. יש את הדומם, יש את הצומח, יש את החי, בעלי חיים, ויש דרגת המדבר. מי זה דרגת המדבר? זה אנחנו. תמיד כשמדברים על דיבור, זה כדי להזהיר את האנשים לא לדבר דברים לא טובים, נכון? נכון? מי האיש? החפץ רעים, נכון? אבל בפסח לא מספיק לא לדבר דברים לא טובים. צריך ללמוד לדבר דברים טובים. סור מרע ועשה טוב. זה לא מספיק להימנע מדברים לא טובים. זה ברור שזה נכון. צריך מאוד מאוד להיזהר מדיבורים לא נכונים. במיוחד בימים האלה שאנחנו רק מכוח אחדותנו נוכל לנצח את המלחמה הזאת נגד המגפה, השם יצילנו. זה ברור, צריך להיזהר מאוד בדיבור בימים האלה. אבל בפסח, חוץ מסור מרע, יש עשה טוב. ואומר לנו הקדוש ברוך הוא, אני נותן לכם עכשיו מצווה לדבר. דברו, דברו. איך תדברו? תדברו, ספרו. תספרו על מה שקרה לכם, מה קרה לאבותיכם. הילדים צריכים לשמוע איך הדורות הבאים ידעו מה הניסים שהקדוש ברוך הוא עשה איתנו. למשל, עכשיו גדלים בארץ ילדים, נוער, שהוא לא הכיר את הקשיים של האנשים שחיו בגלות, שהיו צריכים לשמור על הזהות, שהיו צריכים להתאר התבוללות, שהיו לפעמים צריכים לסבול מאנטישמיות. אין להם מושג הזה. הם, מבחינתם זה טבעי, גדלים בארץ בצורה חופשית, עצמאית, הכל טוב, נכון? מתווכחים מה תהיה הממשלה, מי יהיה בכנסת, נכון? נראה להם פשוט. מדינה, ריבונות, כנסת, ממשלה, הם לא יודעים, הם לא יודעים שהיהודים במשך, אולי למדו, אולי לומדים בהיסטוריה, אבל זה לא דבר שהוא מספיק קונקרטי בשבילם. אז מה חובתנו?
אנחנו קצת הכרנו את הגלות. אנחנו שמענו מאבותינו בעצמם מה עבר עליהם, איך היו צריכים להתמודד. יהודים מספרים לי שהם היו חיים בכפר לבד, משפחה יהודיה יחידה. איך הצליחו לשמור על הזהות שלהם, לא להתבולל, לא להתחתן עם לא יהודים? איך עשו את זה? זה דבר מדהים. אז מה? זה החובה. בליל פסח אומר לנו הקדוש ברוך הוא, אני מחייב אתכם לספר את זה. למה? כי אם אתה לא יודע את המרור, אתה לא תדע מה המצא. המרור על שמררו חיי אבותינו. חיים מהירים זה לא, זה לא דבר מופשט, דבר אמיתי. יהודים בגלות סבלו, סבלו מכל מיני סוגים של סבל. יש עדיין אנשים שיכולים לספר על מה שעבר עליהם בשואה, מה שעבר עליהם בכל מיני מקומות וארצות, ואז מתוך זה אנחנו יהיה לנו טעם מתוק של הגאולה. למה אנשים לא כל כך מעריכים את הגאולה? כי לא דאגו מספיק לספר מה היה לפני הגאולה. לפני שיכולנו להיות כאן, חיים בארצנו עצמאים, דואגים לגורלנו ויכולים לחיות חיים שלמים ומלאים. אז נשים לב. אני רוצה לומר עוד נקודה חשובה מאוד. ההגדה של פסח היא הכנה למתן תורה. אם אנחנו נלמד לדבר, גם נלמד להקשיב. ואם אנחנו נדבר דיבורים בשבחו של הבורא, אנחנו נזכה לשמוע את דבר השם, את הדיבור של השם אלינו, שהתגלה אלינו בהר סיני, ושמענו ממנו את עשרת דיברו. אני רוצה להביא כאן לימוד של בעל שפת אמת, שהרב מגור. הוא מזכיר שלוש פעמים את המספר 10. בעשרה מאמרות נברא העולם, עצר מכות שהקדוש ברוך הוא יקע בהן את המצרים, ועשרת הדיברות. בריאת העולם, יציאת מצרים, ומתן תורה. 10. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם באמירה, בעשרה מאמרות, מסכת אבות, פרק 5. הדיבור הזה צריך הכנה והכשרה כדי לקלוט אותו. זה לא אין דיבור השם בעולם, יש דבר השם בעולם, אבל צריך הכנה. ירדנו למצרים, ואנחנו במצרים ידענו שיש לנו הבטחה אלוקית לצאת ממצרים. היה לנו השבועה שהקדוש ברוך הוא, נשבע לאבותינו. אבל כשאתה משועבד, כשאתה עבד, אין לך כוח לשמוע. אין לך כוח לשמוע. כי אתה צורק, כי אתה כואב. מי שעסוק בצרתו, בכאבו, הוא לא פנוי לשמוע עכשיו. אתה תבוא ותגיד, תראה בן אדם, פעם ראיתם בטח אדם סובל. תתחיל להקלט עכשיו, אני רוצה לספר לך משהו, לדבר איתך. הוא לא יכול כל כך להקשיב. מקוצר רוח ומעבודה קשה. כשהקדוש ברוך הוא עיקה את מצרים ושחרר אותנו מעבדות לחירות, הוא פתאום פתח לנו שערי שמיעה. עכשיו יש לנו את הכוח לשמוע. עכשיו אנחנו יכולים לשמוע, ויכולנו להגיע עכשיו לאן? להר סיני, לשמוע את עשרת הדיברות,
ולהתרומם אל השם. היינו בחומר ובלבנים. מה זה חומר ולבנים? המדרגה הכי נמוכה. קרקע, חומר, לבנים, אדמה, אפר, כמו אפר. יצאנו ממצרים, עלינו למדרגה שפתאום הלב נפתח, האוזניים נפתחות. זה מה שאנחנו עכשיו בימים האלה צריכים להתכונן אליו. מה שקורה לנו עכשיו זה הכנה, זה הכשרה. נכין את עצמנו לדבר. ואם אנחנו נזכיר את השם, את הניסים ואת הנפלאות שהקדוש ברוך הוא עשה עמנו, אז הקדוש ברוך הוא יוסיף לנו עכשיו דיבור. על הדיבור שלנו, על מה שהיה, אז יהיה לנו עכשיו דיבור אלוקי חדש, כמו שהיה במצרים. השם דיבר עם האבות, ירדנו למצרים, לא יכולנו לשמוע. אבל זה בעצם היה הכנה, הכנה שנלמד להקשיב, ומשם הלכנו להר סיני, ופתאום נעשה ונשמע. הנה, מה הרווחנו? הרווחנו את הכוח לשמוע, נעשה ונשמע. איזה כוח זה לשמוע את הדיבור האלוקי. איזה כוח. בימים האלה אנחנו רוצים להתכונן לזה, לשמוע את דבר השם. והשאלה שנידונה בסוף פרק ראשון במסכת ברכות, האם הגאולה האחרונה תהיה כל כך גדולה שבכלל כבר לא נדבר על יציאת מצרים, או שנדבר על יציאת מצרים, אבל יהיה לנו כל כך הרבה מה לספר, וכל כך הרבה מה לדבר על הגאולה של עכשיו, שבכלל יציאת מצרים תפל וימות המשיח ייקר. אז בואו נשים לב. נשים לב שאנחנו עכשיו בפסח נצטרך הרבה לדבר. בימים האלה להשתמש בכוח הדיבור שלנו. לטוב. כבר כהכנה להגדה של פסח. מה זה אומר להשתמש בדיבור שלנו? לדבר טוב, לדבר טוב על עם ישראל, לדבר טוב אחד על השני, להתעניין בגורלו של כל אחד ואחד, להתעניין, לקחת על עצמנו כל יום לדבר עם מישהו שאולי נחשוב עליו, שאולי אף אחד לא מדבר איתו. נכין את עצמנו לאפשרות של יציאת מצרים, כולנו יחד. שבעזרת השם, מה אנחנו רואים היום? אנחנו רואים צרה גדולה, אנחנו רואים חס ושלום, דבר שמסכן את העם, מסכן, הסכנה היא לא כלפי פלוני או כלפי אלמוני, הסכנה היא על כולם. ואותו דבר, גם כש... בעזרת השם, תהיה הצלה, לא תהיה הצלה רק לחלק, תהיה הצלה לכולם. אם מתגברים על המגפה, אז יש התגברות כללית על המגפה. זה מה שכל הזמן עכשיו מנסים להסביר לנו. מה מנסים להסביר לנו? שעכשיו, מה שמסכן, מסכן את כולנו. יש אחריות לכולנו. יש ערבות של כל אחד ואחד מאיתנו. שתהיה הצלה, תהיה הצלה של כולם. אז בדיוק אותו דבר היה במצרים. כולנו היינו עבדים, כולנו יצאנו מבית עבדים, כולנו כאיש אחד, בלב אחד, הלכנו לקבל את התורה. עכשיו זה הזמן להדק. אומר, פילי פלאים, אף אחד לא יכול להיפגש איש עם השני, אפילו לא בעבודה, אפילו לא ברחוב, אפילו לא במסיבה, נכון? מסיבה, מסיבת הודעה, נכון? אתה לא יכול. אתה יכול להיפגש בצורה הרבה יותר אמיתית. כי כשאתה פוגש אדם, אתה קצת מבזבז את המילים שלך. מה נשמע? כן? לא? מה אתה מספר? מה אתה אומר? ופה, כשאנחנו מדברים עם מישהו, אנחנו בקשר עם מישהו, אנחנו צריכים לכוון את המילים שלנו.
אנחנו צריכים להיות מדויקים, לומר את הדברים הנכונים, ולא רק כדי לצאת ידי חובה. בהגדה של פסח, החכמים מכוונים אותנו להגיד דברים מדויקים. בעזרת השם, כשנעבור על ההגדה, נראה סוכים, נראה מדרשי חז"ל, נלמד לעשות חשבון של הטוב. מכירים, מכירות את הפיוט דיינו, נכון? אילו הוציאנו הקדוש ברוך הוא ממצרים וכו' וכו', דיינו. מה אנחנו מתכוונים בדיינו הזה? אנחנו מתכוונים לדייק בטובות שהקדוש ברוך הוא עשה עמנו. בואו נדייק עכשיו בטובות שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו. בואו נדייק. אתה בריא? כן. אתה יכול לעשות דברים שאולי לא יכולת לעשות קודם? כן. אתה יכול להיפגש עם המשפחה? נפלא. אתה יכול להביע כלפי אחרים אהבה ואחווה, שלום וראות ולתת עזרה? כן. אפילו דרך הטלפון, אפילו בזה שתציע את עצמך למישהו שלא יכול לצאת מביתו, לתת לו קניות. כל מיני דברים שלאט לאט נחזיר את הדיבור בינינו להיות דיבור משמעותי, דיבור טוב, דיבור מעודד. נמשיך. בלילה הזה, ליל הסדר, הכל הופך להיות מצווה. דיברתי עכשיו על הדיבור. הדיבור פתאום מצווה. כל מה שתגיד, כל מה שתספר על הימים ההם וגם על הזמן הזה, הקדוש ברוך הוא רושם את זה כמצווה. כל מילה הופכת להיות מצווה. מדהים. אכילה, מצווה. אתה מברך על אכילת מצה. אתה מברך על אכילת מרור. הכל הופך להיות מצווה. דברים שבדרך כלל לא נחשבים כמצווה. אדם אוכל. זה מצווה מצד הבריאות. אבל זה טבעי. על דבר שהוא טבעי, בדרך כלל לא מברכים. למה לא מברכים על כל אכילה? ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, שנותן לי חיים. זה טבעי. על דבר שהוא טבעי, אין ברכה. פתאום, בליל הסדר, אדם אוכל, על המצה הוא לא מברך רק המוציא, על הלחם, שאדם אוכל לחם. הוא לא מברך אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לחיות. על ידי אכילת לחם. הוא רק מברך המוציא. מה הוא עושה בליל הסדר? הוא אוכל לחם והוא מברך. אשר קידשנו במצוותיו וציוונו, על אכילת מצה. אשר קידשנו במצוותיו וציוונו, על אכילת מרור. אפילו על המרור יש לנו מצווה לברך. לזכור על ידי המרור עברו עלינו דברים קשים, ואולי גם עכשיו, ובטח בחיים של כל אחד ואחד, יש דברים שהם קצת מרים. אפילו זה, על זה מברכים, על אכילת מרור. מצווה עכשיו די רבנן, בזמן שבית המקדש היה קיים והיה קורבן פסח, על מצות ומרורים יאכלו. עכשיו אנחנו מברכים על המרור כמצווה די רבנן, אבל מברכים. אתה אוכל מרור, אדם אוכל דבר מר, ועל זה הוא מברך. זה מפליא מאוד, שאפילו על זה פתאום יש ברכה. יש לנו ברכה על מעשים. מה? אומר הרמב״ם שאדם חייב להראות את עצמו כאילו יצא ממצרים. ולכן נהגו בליל פסח פתאום להתלבש, ויש כתוב בספרים שאדם ינהג כאילו עכשיו הוא יוצא ממצרים. אצלנו הספרדים במיוחד יוצא צפון אפריקה, בבהילו יצאנו ממצרים, לוקחים את הקערה של הסדר ומעבירים את הקערה של הסדר על הראש של כל אחד ואחד. למה עושים את זה? אצל אשכנזים לוקחים, יש כתוב בספרים, ב- ב- ב-
בגדולי חכמי אשכנז, כולל המקובלים שביניהם, שאדם צריך להתלבש כאילו עכשיו הוא יוצא מצרים, לקחת מקל בידו. ואנחנו, זה כאילו אנחנו על ידי שאנחנו מעבירים את הקערה של הסדר על ראשנו, על כתפנו, זה כאילו בעצם אנחנו רוצים שאנחנו שמים את הכל על שכמנו, כדי להגיד שעכשיו אנחנו יוצאים בחיפזון, בבהילו יצאנו ממצרים. מה זה בבהילו? לא הספיק הבצק שלנו לתפוח, אז כאילו אנחנו לוקחים עכשיו את הבצק, שמים אותו על השכם, שמים בתיק הזה 100 דברים, אין לנו זמן להתכונן, ואני מכיר אנשים שעכשיו, כדי לחזור לארץ, כמעט לא לקחו כלום. כי אולי הטיסה האחרונה שתגיע משם לארץ. ועכשיו זה חוזר. כמו שהיה ביציאת מצרים, שבבהילו יצאנו ממצרים, עכשיו אנחנו, אנשים, מה לא היו עושים? יש אנשים תקועים היום בחוץ לארץ, היו מוכנים לשלם הכל כדי לעלות. יש עכשיו אנשים תקועים בדרום אמריקה, מדינת ישראל שלחה לשם 4 מטוסים, ולא כולם הצליחו לעלות למטוסים. נשארו שם אנשים תקועים. מה הם לא מוכנים לעשות היום? רק ייתנו להם מקום אחד במטוס, והיו מוכנים בשביל זה לעשות הכל. זה נקרא בבהילו יצאנו ממצרים. אז כשבליל הסדר אנחנו עושים את ההצגות האלה, הצגות במרכאות, גם זה מצווה. אתה אומר, תגיד לי, מצווה לעשות הצגות? מישהו יבוא ויגיד לך, תשמע, יש מצווה לעשות הצגות. הוא יצחק עליך. הוא יגיד, מה? הצגות? איך יכול להיות הצגות מצווה? הנה, בליל סדר, גם הצגות זה מצווה. גם מה שאנחנו נעשה עם הילדים, ואנחנו מחלקים להם מגוזים, מחלקים להם כל מיני ממתקים כדי שישארו ערים, זה מצווה. מצווה, לא יאומן. הכל הופך להיות מצווה. אנחנו נסיים בדקות האחרונות שנשארו, יש לנו כל יום שיעור בין 10 ל-11, היום פעם ראשונה התארגנות, נסיים בדבר נוסף שקשור לדיבור. כל העניין של יציאת מצרים, זו התגלות הדיבור. דבר ראשון, התגלות השם אל משה בסנה. הכל מתחיל. פתאום, פעם ראשונה, משה רבנו שומע את דבר השם. איפה? בסנה. פה יש לנו את הסטארט, ההתחלה. מי אותו רגע שהקדוש ברוך הוא מתגלה למשה רבנו בסנה, אין הפסקת דיבור אל משה רבנו. אחר כך, משה רבנו צריך עכשיו הוא ללכת לדבר. ואתם יודעים מה הוא אמר? לא איש דברים אנוכי, כי גבד פה וגבד לשון אנוכי. מה הטענה של משה רבנו? יש לי כוח בדיבור, יש לי קושי בדיבור, אין לי את הכוח הזה. לא איש דברים אנוכי. מה הכוונה? הכוונה שקשה לי לדבר. אני צריך שהקדוש ברוך הוא תעזור לי. אז אומר לו הקדוש ברוך הוא, נו, מה אתה חושב? מי סמפה לאדם, נכון? מי סמפה לאדם? ככה הוא עונה לו. היומר השם אליו, מי סמפה לאדם, או מי יסום אילם, או חרש, או פיקח, או עיוור, עלו אנוכי השם. זאת אומרת, בקיצור, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אל תדאג. כשאתה תצטרך לדבר, אני אתן לך כוח הדיבור. מה אנחנו אומרים כל יום בתפילה? יהיו לרצון? אמרי פי. והגיון ליבי לפניך, השם, צורי וגואלי. גואל אותי, אתה גואל את כוח הדיבור, גואלי. זה השליחות הראשונה בפרק ג', פסוק תדבר.
ויאמר עוד אלוהים אל משה, כה תאמר אל בני ישראל. אמור להם. תתחיל לדבר אל בני ישראל. מנהיג נקרא דבר. מה זה דבר? מי שיש לו את כוח הדיבור. צריך לדעת לדבר. והשליחות הנוספת של משה רבנו, בפרק ה' הפעם, פסוק א', ואחר באו משה ואהרון ויאמרו אל פרעה, כה אמר אדוני אלוהי ישראל, שלח את עמי ויעבדוני במדבר. ויאמר פרעה, מי אדוני אשר אשמע בקולו? פרעה גוזר על עצמו מיתה. למה? כי הוא אומר, אני לא יודע לשמוע בקולו של השם. מי השם אשר אשמע בקולו? אתה לא יכול לשמוע בקול השם. אוי ובוי לך. מי שבעולם שלנו לא מוכן, לא מכין את עצמו לשמוע בקולו של השם, אין לו חיים. כי הקול הזה הוא קול מחיה, הוא קול טוב. ולכן אמר הקדוש ברוך הוא, אם בקולו תשמעו. זאת אומרת, אנחנו חייבים לפתח כוח של דיבור, כדי גם שלכל אחד מאיתנו יהיה כוח של שמיעה. כשאני לומד להקשיב לשני שמדבר אליי, אם אני לומד להקשיב טוב, יום אחד אני אקבל גם את הזכות לשמוע בקולו של השם. ובעזרת השם בימים האלה, כפי שהזכרנו לפני זה, נאמר את הפסוק ביחד, בכוונה גדולה, יהיו לרצון עם רפי, ויהיו עם פי. אחד, אדוני צורי ו... גואלי. תודה רבה. יביא לנו בעזרת השם גאולה. מחר, בשעה הזאת, אנחנו בעזרת השם ניפגש בשעה 10, בין 10 ל-11. הנושא של מחר הוא עריכת...